אז הנה הם ערוכים ופרוסים לפנינו. פועל אילת ניצחה את כל קבוצות הליגה לפחות פעם אחת, חוץ מאת מכבי תל אביב. ואנדרי קיין, כדור מסוכן לבלק, אבל הוא מוצא את וילביקין פנוי לשלוש, זה נכנס. יעילות, בואו נראה אם יש לה אחת כזו עכשיו עם בריינט. איזה כדור לטקאטה! הצמד הזה, אלייג'ה בריינט, ג'יי פי טוקוטו, אני כבר מתגעגע אליו. גם דיאנדרי קיין רוצה לייצר, מול באותו בורדיון, מגיע בקלות לטבעת, אבל לא יכול על בריימו. הריג בלק, כן יכול. אנחנו מוצאים מסירה לא טובה שבריינט, שאלייג'ה בריינט לוקח, ובריימו מסתער על הכדור! כל הדרך אל הסל, סופק את העבירה והולך אל הקו. או בריינט. דורס את דרכו לסל, הוא מחטיא, אלכס טיוס, הוא מתקן, והוא גם הולך אל הקו. הנה הכדור, רוצה להגיע אליו, אבל דווקא הולך לטוקוטו. מול קלו יארו, אין לו זמן עד שעון ה-24, וג'יי פי טוקוטו הערב, במשחק C, אני לא זוכר אותו כל כך יעיל, אולי כל העונה. זה שני מתפרצת של הצהובים. בריימו צריך להיזהר מהעבירה השטותית על רול נזהר. כדור הולך לאופריינט, עם הכתפיים, עם הידיים, עם הרגליים, עם השלושה. זה טוב. יש לנו ללא ספק משחק טוב בערב השעה הראשונה שלו. הנה מנקו, תכף נהיה עם ניר קפלן, בינתיים שולברן, מרים עוד שלושה, יונתן שולברן, בקושר שלשות נהדר. יש עבירה לתת לאילת. לא משתמשים בה, ונענשים על ידי מייקל רול. הנה זוסמן, לא זורק, אבל צריך, כי אין זמן. זה יעשה זאת בחדירה, אני יודע למה, איזה יופי. על הריבאונד, והנה מתפרצת של הכחולים, זה שלושה מול שניים, הכדור הולך לשולברן, עוצר, מטעה, שוב שתיים רחוק. לא מדויק, ואלייג'ה בריינט. וילביקין. קרוס אובר אחד, שניים, סריקה ביד החלשה, סוחטת את הפאול וילך אל הקו. פיפרטולומיאו לשלוש, לזה חיכו האוהדים ביציע. רול עכשיו, מקבל את בריימו בחילוף. בריימו משתלט על הכדור הזה, לא בקלות, אבל נכנס עד הטבעת, כן בקלות. יוצא את המגע, מניח את השתיים, ילך אל הקו. בן שימול. הנה מנקו. איזו שלשה חשובה של רפי מנקו, והוא לימד אותנו העונה שהוא יודע לייצר שלשות קלאץ' כשצריך. משתמש בבלק עכשיו בחסימה ושוב מקבל את בריימו. מרים את השלשה. מדייק! סקוטי וילביקין! 16 נקודות לוילביקין, אבל 4 הפרש, זה הכי יותר חשוב מכל דבר אחר. פריימו תחת הסל! יש עליו עבירה, והוא סתם את השתיים! אז הנה, בלק עם הסיבוב! בלק עם הדנק, ומכבי תל אביב ב-6 הפרש! יוצאת קדימה אילת. מנקו, מטר מחוץ לקשת ל-3, מדייק! מדייק, רפי מנקו, זה רק 2 הפרש! רול, מדויק, פסק זמן אילת. 80% עונתי שול לברן, מדייק בראשונה בלי בכלל להניד עפעף. מדייק, בלי בלבול. פסק זמן ספירופולוס, הדרוקרים מצמקים בעוד נקודה את המותחן הזה. נקודה הפרש למכבי תל אביב, זוסמן לשתיים סופר קריטיות עכשיו. שמת ראשונה, כמו גדול, עוד אחת לזוסמן. חשובה מאין כמותה. מדייק! במינוס 3. שם את הראשונה. מכבי תל אביב! עם הכרטיס לגמר! היא מנצחת! 85-83 אחרי מגה דרמה! אבל השורה התחתונה, האלופה יכולה להמשיך להגן על תוארה ביום חמישי הקרוב.